לפני שנתחיל, אני רוצה להזכיר לכם להיכנס לעמוד חי בבאסה בפייסבוק, עשו לנו לייק, ואל תשכחו לשתף. חי בבאסה מספר 48, כבר מתחילים. And now, חי בבאסה, פודקאסט אוהדי הפועל תל אביב. שלום לכולם, אנחנו בשידור די מיוחד, הפעם איתנו על הקו, אני חושב שהוא גם אוהד, אבל מגשים את החלום של כולנו, אמיר כבירי, ערב טוב. ערב מצוין. אז כולנו פה על הקו, ואנחנו קצת, קודם כל נסערים אחרי חלון העברות הדי מטורף הזה, איך אתה? עייף ומותש. אני חושב שמעולם לא עברה לפועל כזאת תקופה. כן, כן, בהחלט. טוב, אז האמת יש לנו כמה שאלות שקשורות לחלון קודם כל, אולי נפתח בזה. מה באמת היה בסיפור ורמוט? אתה יכול קצת לשפוך לנו אור על הנושא הזה. טוב, הסיפור עם ורמוט הוא די פשוט. ורמוט רצה לחזור לפועל תל אביב, זה תהליך שכבר התחיל בקיץ. אני הבהרתי לו בזמנו, וגם למקורביו, באופן ברור שזה לא יכול לקרות. לא חשבנו שלהוציא הודעה מיוחדת בנושא הזה היה חשוב. לצערי הלחץ מגילי לא פסק, גם כשהבהרנו לו בצורה חד משמעית שזה לא יכול לקרות, אבל כשאבא שלו ביקש להיפגש איתי באופן אישי, הסכמתי, מפאת כבוד לאדם מבוגר. זה היה כמובן אחרי ישיבה במועדון שערכנו בצהריים, שבו הוחלט באופן גורף על ידי כולם, גם על ידי הצוות המקצועי, שוורמוט לא יחזור למועדון. עוד לפני הפגישה שוחחתי עם הסוכן של גילי, הבהרתי לו גם כן שהפגישה היא אך ורק כדי לכבד את האבא, ושגילי לא יחזור למועדון. בפגישה עם האבא הסברתי לו את העמדה שלנו, את העקרונות שלנו בתור מועדון, ולאחר מכן קרה מה שקרה. נדהמתי לגלות בשידור חי, שכביכול סיכמתי על החזרה של ורמוט להפועל, למרות שזה לא היה נכון, ולא הייתה ברירה באותו רגע נתון, אלא להוציא הודעה ברורה בנושא, וזה מה שעשינו. הופתעת מהתקשורת, מההתנהלות שלה באותו רגע? הייתי בשוק, אני בדרך כלל לא צופה בטלוויזיה, זה היה אמור להיות ערב מאוד מאוד שקט, וצפיתי בזה בשידור חי בדיוק כמוכם, ואני חושב שהגבנו בצורה מאוד מאוד ברורה, בצורה זריזה, ולא נתנו לזה יותר מדי זמן לשהות באוויר. כן, ובכל מקרה היו ימים מאוד סוערים. אנחנו סיימנו חלון, אני חושב שכולם קצת איבדנו קצת שליטה על כמות השחקנים שהגיעה. 34, אוקיי. איך אתה מסביר את מה שקרה פה השנה? זה קצת, זה לא היה בתוכניות אני מניח. קודם כל אני חושב שהסגל שהיה בשנה שעברה לא היה מספיק טוב. רצינו לבנות משהו חדש. בקיץ האחרון היו מספר הזדמנויות בשוק לרכוש שחקנים עם פוטנציאל גבוה לעתיד, שזה בדיוק מה שאנחנו מכוונים, ולשם היה חשוב לנו לשים את רוב הכסף. השקענו הרבה מאוד משאבים בשביל להקדים מועדונים אחרים, והיו תחרות על כל שחקן שהבאנו, היה תחרות מאוד מאוד קשה. בסופו של דבר השחקנים בחרו בהפועל תל אביב. אני יודע שאולי כולם לא הצליחו השנה, אבל אני מאמין שאת הפירות של התהליך נראה בשנים הקרובות. לא תכננתי ולא ציפיתי להחתים עוד 8 שחקנים בינואר כמובן, אבל כורח המציאות והמצב שלנו בטבלה הובילו לכך. בנוסף, יש צוות מקצועי בהפועל תל אביב, ואני כבעלים מחויב לנסות ולעשות כל מה שאני יכול כדי לעזור לו להצליח, וגם אם בחוץ עכשיו צוחקים ומזלזלים בנו, בסוף המטרה שהפועל תל אביב תהיה יותר טובה, ואני בטוח שבשנה הבאה עם השינויים נקודתיים, הקבוצה תהיה הרבה יותר עוצמתית. יש היום מצב נתון שלא מעט שחקנים צריכים להוכיח את עצמם כדי להיות איתנו בעונה הבאה, ואני מקווה באמת שהם ייתנו את התוצרת בשלושת החודשים הקרובים.
אין לאף אחד תעודת ביטוח, לא משנה כמה כסף הוא עלה, כמובן שרק הנבחרים יישארו, ובסופו של תהליך, כמו שאמרתי, המטרה היא ברורה, להיות קבוצה חזקה, שתתמודד לתארים. קודם כל, אני חושב שלכולנו פה זה איזשהו שינוי מרענן, אנחנו לא היינו רגילים, אני חושב כאוהדים, לראות בעלים שמגיע ומשקיע כל כך הרבה כסף בקבוצה, ובנושא הזה יש לי שתי שאלות, אני אנסה לחבר את זה ביחד. קודם כל, החתמנו המון שחקנים, אבל יש תחושה ששכחנו להחתים חלוצים, והנושא השני זה בעצם, אתה חושב שתוכל להמשיך להשקיע את מה שהושקע השנה, זאת אומרת, זה נראה הרבה מעל התוכניות, וקצת מעורר חששות אצל חלק מהאוהדים. בוא נתחיל מהשאלה הראשונה. קודם כל, כן החתמנו שני חלוצים, את תורג'מן ושומפלד, שבמקרה שלו הקדמנו את היריבות שלנו במאבק, עם הצעה פשוט פיננסית הרבה יותר משתלמת. יש בעיית חלוצים כללית, לא רק בהפועל תל אביב, אני לא רואה שהיריבות שלנו משופעות חלוצים, עם כל הכסף הגדול שיש שם. לצערי השוק הזה מאוד מאוד מצומצם, אבל בקיץ הקרוב אנחנו נדע להתמודד עם זה בלי לחץ ובלי החלטות מהשרוול שלא רצינו לקחת בינואר. כבר עכשיו הצוות עובד על מועמדים לקיץ. חלוצים טובים בינואר היו בעלויות לא פרופורציונליות, ולא שוות היכולות שלהם. סליחה? גם מחוץ לארץ? בוודאי. בוודאי. הגשנו הצעה על חלוץ מאוד מאוד בכיר באירופה, בסכום C של המועדון, להעברה, אך למרות רצון של כל הצדדים וממש התקדמות בעניין, השחקן לצערי לא רצה להגיע לישראל, שחקן בגיל 24, שזו גם בעיה שאנחנו צריכים להתמודד איתה. הליגה בישראל היא לא ליגה שמושכת שחקנים בכירים, אבל לשם אנחנו מכוונים, לא לבינוניות. גם בקיץ, אני מרענן את זיכרונכם, כל הזרים שנחתו, הם היו זרים עם רקורד מוכח, ששולם עליהם הרבה מאוד כסף. אבל לא תמיד הכל מתחבר. אין מה לעשות, כדורגל זה לא מדע מדויק, ובלי לפגוע בחלוצים אחרים שהיו בשוק, בינואר האחרון, הצוות המקצועי חשב שהם לא יכולים להוות את הבסיס לקבוצה שאנחנו רואים בחזון שלנו, והוא מאמין בסגל החלוצים הקיים. ולגבי שנה הבאה, זאת אומרת, אני בטוח שלא תכננת להוציא את הסכומי כסף האלה השנה. זה משהו שצריך להטריד אותנו כאוהדי הפועל, אנחנו רגילים לבעלים שמלחיץ אותנו בינואר, ולא משקיע כסף בינואר, כמו שהושקע השנה. תראה, קודם כל, ההוצאות השנה לא הסתכמו רק ברכישת שחקנים ובמשכורות. היו הרבה מאוד פרמטרים, כמו חובות עבר, חובות שאנחנו עדיין מגלים בכל מספר שבועות, שידרו כל המערכות של המועדון, כל המערכת סקאוטינג, מערכת המחשוב, המתחם החדש, אלו דברים שעולים הרבה מאוד כסף, אבל זה הבסיס של כל מועדון. אם תשימו לב, גם במחלקות הנוער הושקע הרבה מאוד כסף בהבאת שחקנים ורכישת שחקנים, אנחנו מתכוונים להמשיך עם זה. כמובן שאין לכם מה לדאוג כל עוד אני נמצא במועדון, אז הדברים ימשיכו להתנהל באותה דרך, כספים יושקעו בצורה חכמה, על פי תקציב מוגדר, למרות שהמונח תקציב מוגדר בהפועל תל אביב הוא לא בדיוק מדויק, כי תמיד יש משתנים של חובות שמתגלים, של הנה הגענו לחלון ינואר, שלא מתוכנן להשקיע XY, אתה משקיע הרבה יותר בסופו של דבר, מכורח מצב כמובן. מה אתה אומר כל הביקורת המקצועית על ניר אפרתי, וכל ההחלטות שהתקבלו מתחילת השנה, שאולי עדיף להשקיע פחות לקנות כל כך הרבה שחקנים, ולהשקיע בפחות שחקנים, אבל ביותר כסף? קודם כל בעניין של ניר אפרתי, מדובר בבחור מאוד מאוד מוכשר, הוא איש מקצוע צנוע, הוא אדם שנותן 100% למען המערכת. בסופו של הליך, מי שנתן את האור הירוק לכל ההחתמות שהוצאו על ידי צוות הסקאוטינג בראשותו של אפרתי, זה סזר המאמן בזמנו, הצוות שהיה איתו, ניר ענבר ואני. אפרתי לא אחראי על שום החתמה באופן ישיר, אני בשום אופן לא מסכים עם הצד מחשפות שעושים עליו גם בתקשורת, אני יודע מי עומד מאחורי זה, יש גורמים אינטרסנטיים שלא יכולים היום להתקרב למועדון ולהשפיע על החתמות שחקנים ולגזור קופונים, יש כלי תקשורת שרוצים מידע רגיש
כמובן מאפרתי, והוא זה שעומד כחומה בצורה מולם, לבד. זה תהליך שקרה מהקיץ, אבל ניר בחור חזק, הוא מקבל ממני, מענבר, מגוטמן, את כל הגיבוי, אנחנו פועלים כיחידה אחת. אני חושב שהעליהום עליו הוא לא הוגן, והוא לא מגיע ממקום נקי, אבל אני גם מבין את הצורך של אנשים לחפש שאשמים, והשם התורן זה אפרתי. אבל אני לא מוכן לקבל את זה, רק אני זה שחותם על מעבר שחקנים, ורק אני זה שאחראי לטוב ולרע. אם תרצו לנסח את זה בצורה אחרת, אני אשם. היוש, רגע, אני רוצה לשאול שאלה, סליחה. היוש בעלים, רציתי לשאול על טוטו תמוז, אני טבעתי את הביטוי עדיף טוטו שמן מביטון רזה, אני רוצה לדעת מה קרה עם טוטו תמוז. טוטו תמוז, התחלנו תהליך של משא ומתן איתו כבר בקיץ האחרון, התהליך הזה לא צלח, בסיבות כאלה ואחרות, ניסינו בינואר, מתחילת ינואר, להביא אותו, אני בגישה שלא מביאים שחקנים בכוח, ומזה את יכולה לגזור את ההחלטה שלנו, לרדת מהעסקה בניסיון הראשון, לתת לזה צ'אנס בניסיון שני, שזה גם לא הלך, ופשוט אמש, מה שקרה זה שהגענו לסיכום עם טוטו, הוא שוחח עם אלי גוטמן, והוא פשוט נעלם, עד אחרי שהחלון נסגר. פשוט ככה. וזה די מדהים לשמוע את הפרטים האלה מפנים. אני רגע רוצה לחזור שנייה אחורה, כי דיברת על זה שבניהול של הפועל צצות כל פעם תביעות מכל מיני מקומות, ופתאום שמענו על זה תביעה של דוס סנטוס, שפתאום הלחיץ אותנו עוד פעם, ובעיות עם וופא וכנסות ודברים מהסוג הזה. אתה יכול רגע טיפה להרחיב טיפה בנושא הזה, במה אתה מגלים מהשנים האחרונות? קודם כל, יש הרבה מאוד תביעות בוררות של שחקני עבר, מאמני עבר, לדברים שגוררים אותם כבר מספר שנים. יש הרבה מאוד חובות שנדחו ונדחו בפריסות ארוכות, שלצערי זה נופל השנה בעיקר. בעניין נושא דו סנטוס, זו אחריות ודאית של אלי טביב, זה חלק מההסכמים של רכישת הקבוצה, שהחוב הזה הוא עליו. את הנושא המשפטי אני משאיר כמובן לעורכי הדין של המועדון, אבל כן, אנחנו באמת מתמודדים עם המון בעיות וחובות עבר, כל פעם מתגלה בעיה חדשה, ובסופו של דבר הצלחנו לצמצם באופן גדול מאוד את הגירעון והחורים הלא ידועים. המועדון כיום נמצא ביציבות כלכלית טובה מאוד, בטח מתחשב בנתוני הפתיחה אותם קיבלתי שהגעתי. אני יכול להגיד בצורה חד משמעית, הפועל תל אביב הוא מועדון יציב כלכלית היום, בנינו תשתית להרבה שנים קדימה. מירי, מזכיר את נושא הכסף, אפשר לשאול שאלה קצת רגישה? יכול לנסות. כמה כסף אתה מעריך שהשקעת בהפועל עד היום? אני מאמין שעד סיום העונה זה יהיה למעלה מ-30 מיליון שקלים. ועם כאלה סכומים, שזה באמת בעונה אחת זה סכום אדיר לבעלים פרטי, איך אתה מרגיש עם כל מין כזה תחושה של קצת כפיות טובה מן האוהדים, שכל מיני שמועות שמסתובבות סביב הקבוצה, שאתה משקיע כסף שהוא לא שלך, שהמועדון לוקח התחייבויות לטווח ארוך, ומי יודע מה יהיה עוד כמה שנים, אם אתה תעזוב, איך אתה מרגיש? כל ההתחייבויות הם שלי באופן אישי, זאת אומרת, גם חוזים שנחתמו לצורך העניין לרכישת בן רייכרט, אז אני ערב לחוזה באופן אישי, אז ככה שאין מה לדאוג בעניין הזה. לגבי השקעה, כן, לא ציפיתי להשקיע כזה סכום, אבל הסכום הזה נגזר מכורח מצב, קיבלנו קבוצה בלי נכסים, בלי נכסים זה אומר בלי שום שחקן שהוא נכס של המועדון, היה חשוב לפתוח את הכיס ולהכין בסיס לשנים הבאות, של שחקנים צעירים וטובים, זה מה שעשינו, שדרגנו את המתחם בעלות של כמעט מיליון אירו, וזה מה שיוביל את המועדון הזה להישגים בסיכומו של דבר. ההשקעה תמידית, השקעה נכונה, נכון שהשנה זה קצת יצא מגבול התקציב שהצבנו לעצמנו, אבל זה לא דברים שיכולנו לצפות מראש. שינויי מאמנים, שינויי שחקנים, חובות שמתגלים.
אתה חושב שכל השינויים האלה של הסגל וההחלפות הגבוהות האלה גם גרמו איזשהו נזק תדמיתי למועדון? אני לא מתעסק עכשיו בנזק תדמיתי או בתקשורת. אני מפוקס, אני יודע מה הצוות המקצועי מבקש ממני, יש לנו שיחות מאוד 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 עמוקות עם אלי גוטמן, אנחנו יודעים לאן אנחנו רוצים להגיע. בחלון העברות האחרון הצלחנו לעשות 90-95% ממה שתכננו, זה היה מאוד מאוד מפוקס. כל השחקנים שהבאנו זה שחקנים שאנחנו בחרנו להביא אותם, לא בלחץ, זה שחקנים שמתנהל משא ומתן עליהם למעלה מחודש, ואני חושב שבסיכומו של דבר אנחנו צריכים להתנתק רגע מהעניין של התדמית והתקשורת, והחשיבות העליונה היא, זה בסיכומו של דבר שהמועדון הזה תהיה לו קבוצת כדורגל תחרותית, וזה מה שעומד לנגד עיניי, לא שום דבר אחר. אמיר, אני רוצה לשאול שאלה, אני רוצה לשאול רגע על אלי גוטמן, התחושה שהוא הגיע למועדון כאיזה סוג של ברירת מחדל, זה משהו שגם אתה מרגיש, או שאנחנו מהצד רואים דברים אחרת? אז קודם כל, לי ולאלי היה סיכום הרבה לפני שהוא הגיע, שהוא הצטרף להפועל תל אביב בחודש מאי הקרוב, ככה שכל הטענות שהוא בחר בנו כברירת מחדל תלושות מהמציאות. גוטמן רצה לעבוד מאחורי הקלעים בתקופה הזו, בשקט, ביסודיות, כמו שרק אלי יודע, לעקוב אחרי הקבוצה, לראות מה הדברים שצריך לעשות לקראת השנה הבאה, איפה לחזק, איפה לשפר, ולבנות בצורה שיטתית את היסודות לשנים הבאות. אלא כמו שאתם יודעים בכדורגל, זה לא מדע מדויק, מכורח הנסיבות ועם ההידרדרות של הקבוצה והטבלה, פניתי אליו באופן אישי, ביקשתי ממנו להגיע באופן מיידי, אלי כמובן הסכים להגיע במיידי, ממש כמו רמטכ"ל שנקרא לדגל, בהתחלה כמנג'ר, בעיקר כדי לא ליצור זעזוע במערכת, עד שהבנו שאין ברירה אחרת, ואלי עבר להיות מנג'ר שאחראי גם על אימון הקבוצה בפועל, זה דבר שנוהג במדינות אחרות. וחלוקת העבודה היום במועדון, זאת אומרת, כמה הוא עובד בלהיות קרויף, וכמה הוא עובד בלהיות, אין לי שם אחד מהרכבת שהסתובבה גם שמה. קודם כל, אלי הוא מקצוען מהמעלה הראשונה, יש לו דרישות וסטנדרטים מאוד ברורים, אנחנו משתדלים כל הזמן לעשות התאמות לסטנדרטים שלו, זה תהליך שימשך מספר חודשים, והתוצאה הסופית תהיה מועדון שמתנהל כיחידה מובחרת של אנשים איכותיים. אלי כמובן הוא הסמכות המקצועית היחידה והעליונה, הוא קובע בכל נושא מקצועי, אסטרטגי ורכש, ואני חושב שההשוואה לכל אדם אחר שלא הזכרת היא לא נכונה, וזה לא הכיוון. אוקיי, תראה, קודם כל אני חושב שהסיטואציה שלך היא חריגה, גם בגיל וגם בעובדה שבאת בעצם מתוך האוהדים, זה דבר שלא נתקלנו בו בקבוצות אחרות, אולי אורי אלון בירושלים, ויש איזו טענה שאתה מאוד מחובר לאולטרס, שזה משפיע, שהקהל יותר מדי מנהל את הקבוצה, איך אתה עם הטענות האלה? קודם כל אני קשוב, אני באתי מתוך הקהל הזה, אני גדלתי ביציעים, אני הגעתי להפועל תל אביב, לא בשביל סיבוב פרסום, אני הגעתי בגלל שאני אוהד הקבוצה, אני רוצה שהמועדון יצליח, אי אפשר לנתק את זה, מעולם לא הסתרתי את זה שאני אוהד הקבוצה ושאני מחובר לעקרונות ולערכים, אבל את השיקולים אני מקבל בראייה כוללת ומפוקחת, לצורך העניין לא אהבתי את מה שקרה בזמנו עם אלישע לוי, הרי אם הייתי מתנהל לפי רחש האוהדים, לא הייתה מתקיימת בכלל פגישה מלכתחילה. אני חושב שחלק מזה קרה גם באשמתי, וגם אמרתי את זה. אם אני הייתי מאמין שאלישע יכול להוביל את המועדון למקומות שאני שואף אליהם, השיקולים היו שונים, אבל לא חשבתי כך. מסקנה שלי הייתה שאני לא יכול להתפשר, וכולם ידעו כבר אז את הרצון שלי להביא את גוטמן, כבר מיום עזיבתו של סזר. יש איזשהו ניסיון לייצר מצג שווה, כאילו כאשר אני בא לקבל החלטות, אני מתייעץ עם אנשים מהאולטרס או גורמים אחרים, וזו שטות מוחלטת. ניסיונות האלה הם גם לא מקריים, ומגיעים מתוך רצון לערער את המועדון ואותי, ואני מציע לא לשתף איתם פעולה.
וחשוב לי להגיד, קודם כל, שהקהל של הפועל, מאוד מאוד חשוב לי דעתו. אני מאמין שמועדון כדורגל זה לא תיאטרון, אנשים לא באים פה להצגה, אלא הרבה מעבר לכך. במיוחד במועדון כמו הפועל, שהקהל הוא גם כוח תומך מאוד גדול. אני מאוד רוצה להמשיך ולחבר את הקהל לקבוצה. אסור למועדון לאבד את העקרונות שלו, גם בעיתות משבר. תפקיד שלי הוא לדעת לנתק את עצמי, לקחת החלטה מפוקחת. אי אפשר תמיד לרצות את כולם. אני יודע לקבל ביקורת הוגנת, והביקורת החשובה ביותר היא הביקורת העצמית שלי. אני יודע איפה שגיתי השנה, אני יודע להסיק מסקנות, והכי חשוב שנדע מתוך כל המכלול הזה של הצעדים השגויים שהיו מתחילת העונה, נצא עם מסקנות ונדע ליישם אותם בעתיד כדי לא לחזור עליהם. אז באמת אתה אומר מסקנות, אז די ברור שהשנה הזאת לא התנהלה כמו שמישהו ציפה, 4 מאמנים זה מספר מאוד לא אופייני, עשרות שחקנים שמתחלפים, די ברור שהייתה פה עקומת למידה מאוד רצינית של כל המערכת ושלך. מה באמת המסקנות שאתה לוקח מהעונה הזאת לעונה הבאה, לקיץ הקרוב? קודם כל מאמן, נחזור לעניין הזה שוב, אני חושב שהמינוי של גיא לוי, שהוא איש מקצוע מכובד וראוי, היה נכון לאותו רגע נתון, אבל בתחושה שלי שנוצר כדור שלג, ונראה היה לי שאי אפשר היה לעצור אותו, לא רציתי להגיע למצב שיהיה מאוחר מדי ולא נוכל לתקן, לכן התעקשתי שגוטמן יגיע, להיות הסמכות המקצועית העליונה כבר בינואר. לגבי סזר, כולם יודעים את העמדה שלי, הטעות שלי הייתה שהוא בכלל פתח את העונה, יש הרבה מאוד סיבות שאני אשמור לעצמי, מפאת כבודו של האדם. לאחר פיטוריו של סזר, ווליד עשה עבודה יוצאת מן הכלל, אבל היה ברור לנו שאנחנו צריכים איש מקצוע עם ניסיון, וכמובן בגלל שגוטמן עדיין היה מאמן נבחרת, פנינו למספר מועמדים בכירים מחול, שסיננו באמת לאחר עבודה של שבועות, ואני באופן אישי נסעתי לפגוש את כל המועמדים, לא הרגשתי ולא ראיתי בעיניים של אף מועמד את התשוקה להגיע ולבצע את התוכניות והדרישות שלנו. לא רציתי להביא אדם שהוא עייף, שהוא מגיע לפה בתור תייר, יש לי דרישות מאוד ברורות, אני יודע לאן אני רוצה להוביל את המועדון. בסופו של דבר, כל הליך המינוי של המאמן היה לא אפקטיבי, בדיעבד, ואני אדם שתמיד צריך להביא את הטוב ביותר, לא תמיד זה מצליח, האחריות היא עליי, ולמדתי את הלקח. לגבי החתמות השחקנים, איזה לקחים אתה מפיק מהעונה הזאת, מזה די בברור, אנחנו העונה קשה מאוד, לא פגענו בסגל. תראה, קשה מאוד להפיק לקחים בדיעבד. אני חושב שהשחקנים שהבאנו בקיץ, לא היה איש מקצוע אחד במדינת ישראל, שהרים גבה לגבי כל החתמה שעשינו, ההפך, יש דברים שלא תמיד הם קשורים לכדורגל, כמו דינמיקה של קבוצה, כמו חיבור, איזונים בקבוצת כדורגל, בשביל זה הבאנו את אלי גוטמן, הוא יעשה את ההתאמות עם הסגל הקיים, יש לנו בסיס טוב, גם אלי מסכים עם זה, על הבסיס הזה, אנחנו בינואר הבאנו מספר שחקנים שהמשיכו איתנו גם בעונה הבאה, בקיץ אנחנו נעשה מקצה שיפורים, ובכל חלון אנחנו נעשה מקצה שיפורים עד שנגיע לתמהיל שהוביל את הפועל תל אביב לשנים הבאות. אפרופו שנים באות, אנחנו שומעים על התוכניות בבת ים, זה רציני, זה אמיתי, אנחנו נחווה אצטדיון חדש? למה זה בעצם כל כך חשוב לך בכלל? ולמה בבת ים? ראשית זה מה איבדנו בבת ים? ראשית זה מוקדם לדבר על זה, אני באופן עקרוני, אם יש אפשרות להקים אצטדיון, זו מטרה אסטרטגית, הלוואי שהייתה אפשרות כזו בתל אביב, אבל לצערי עיריית תל אביב מסרבת בכל תוקף לאפשר לנו להקים אצטדיון כזה בשטח העיר. היום אני יכול לספר שבקיץ יצאתי לרכוש את אצטדיון בלומפילד מידי העירייה, נתקלתי בסירוב. האצטדיונים החדשים בעולם נבנים בפרברים של העיר ולא בתוך העיר עצמה. בנוגע לשאלה למה, זה די פשוט, אצטדיון בבעלותנו יוכל להבטיח את העתיד הכלכלי של המועדון, להקפיץ אותנו למקומות אחרים לגמרי.
כרגע התנאים בבלומפילד הם מתחת לכל ביקורת, החזון שלי והרצון שלי הוא שנגיע ל-20,000 מנויים באצטדיון החדש, יש לנו את היכולות האלה, האוהדים צריכים לקבל מוצר איכותי, חוויית צפייה, כמו שנהוג בכל המועדונים המובילים בעולם, ואני אשקיע כל מה שידרש על מנת לממש את החזון הזה, ואני מאמין בזה. אתה חושב שאי אפשר לממש את החזון הזה בבלומפילד בשום צורה? בשום צורה. אתה ניסית לדבר עם העירייה? יש איזה... אין עם מי לדבר שם? אנחנו בשיחות עם העירייה כל הזמן, יש להם רצונות מאוד מאוד חיוביים, אבל הם לא עומדים בקנה אחד עם הרצונות שלנו בתור מועדון. יש פה עניינים מסחריים, כלכליים, שהמועדון הזה לא יוכל להתקדם במתכונת של בלומפילד הנוכחי, וגם במתכונת של בלומפילד המשופר והמשופץ, אם וכאשר. שאלה אחת נוספת, תמיר, עוד משהו שהיה מאוד תקדימי השנה, זה נושא הדוח הכספי של הקבוצה, שלדעתי, הפועל הייתה הקבוצה הראשונה בכדורגל הישראלי אי פעם שפרסמה דוח כספי מלא. ואחרונה. סליחה? ואחרונה בינתיים, כן. השאלה היא, האם זה משהו שאתה מתכוון להמשיך איתו באופן קבוע? קודם כל, טרנספרנסי זה דבר מאוד מאוד חשוב בעיניי, אנחנו לא מסתירים שום דבר, אנחנו פרסמנו דוח כספי מלא מבוקר על ידי משרד רואי חשבון, כמו שאמרת, כל הקבוצות הגדולות האחרות נמנו לכך, ברור לכם כמובן מה היו אומרים אם אנחנו היינו אחת מאותן קבוצות שלא פרסמו, מעבר לכך, המועדון עומד בצורה מסודרת בכל התשלומים שהוא צריך להעביר. לא מזמן שחקן עם ותק של הרבה שנים בליגה התקשר להודות לי על התנאים שהם מקבלים, אמר לי שאין תנאים דומים בקבוצות אחרות. בנושא הכלכלי, מאז שהגעתי כמעט וחוסלו כל החובות, לא נלקחים חובות נוספים, כמובן שאני מזרים באופן רציף כספים כדי לכסות על כל הרכישות. בנוסף, 95% מכל הבוררויות עם שחקני עבר הסתיימו בצורה מכובדת, ואנחנו מפנים את השולחן כפי שנהוג לומר, כדי באמת להתחיל את העונה הבאה עם דף חלק, בתהליך שלנו של ההתקדמות בתור מועדון. מה קורה עם כל העניין של מחלקות הנוער והילדים, בעיקר כל הסיפור עם מפעלות חינוך וכל זה? קודם כל, מפעלות חינוך הוא נושא שאני באופן אישי פעלתי לגביו מהרגע שאני הגעתי. אני יודע שהיו מספר קונספירציות לגבי מפעלות. אני באופן אישי, ביחד עם ניר ענבר המנכ"ל ותומר נשר, סמנכ"ל הכספים שלנו, בדקנו את כל הדוחות של מפעלות, ישבנו עם אנשי מפעלות, הבנו את המבנה של מפעלות, הבנו מה הצרכים שלנו בתור מועדון ממפעלות. בחודשים הקרובים אנחנו נגיע להסכם חדש עם מפעלות חינוך. מפעלות זה עסק מבורך, כמובן שהעסק הזה חייב להטיב גם עם מועדון הפועל תל אביב. אם הוא לא יטיב עם מועדון הפועל תל אביב, אז אנחנו לא נמשיך בהתקשרות, אבל לפי איך שדברים מתנהלים עד כה, ההסכם שנגיע אליו יטיב בהחלט עם המועדון, וכמובן כשזה יקרה זה יפורסם ויהיה פתוח, ושום דבר לא יעשה מאחורי הקלעים. אמיר, ככה לפני סיום, יש לך משהו שחשוב לך למסור לאוהדים, למאזיני הפודקאסט? קודם כל, בין כל התסכול מהמצב המקצועי, יש הרבה דברים שנשכחים בצד. בוא לא נשכח שבסך הכל אמרו 7 חודשים אז קיבלתי את המועדון, מפורק מנכסים, קרוע ניהולית, חובות שגדלים מיום ליום, ללא ספונסרים, עם התחייבויות ושיעבודים של הכנסות עתידויות, מותג שהוא מתפורר בעיני ספונסרים. השקענו המון זמן בקיץ בחשיבה, השקענו הרבה מאוד כסף כדי לשדרג את המועדון, מתחם האימונים החדש הוא ברמה שונה לגמרי מכל מה שהתרגלנו בארץ, רכשנו מערכות ניהול מתקדמות, השקענו ביצירת תהליכי עבודה, הגדרות תפקידים, תהליכי פיקוח על ביצוע משימות,
החודש אנחנו עוברים למשרדי המועדון החדשים, שיהפכו את העבודה השוטפת להרבה יותר יעילה. אנחנו מתחזקים בכוח אדם איכותי, באופן רציף, אבל הדרגתי. יש הרבה מאוד פרמטרים שאנחנו רוצים לשפר, כמו שיווק, מדיה, גיוס ספונסרים, קשר עם האוהדים. כמו שאמרת, מחלקת הנוער עברה שינוי מאוד מאוד גדול. יש לנו היום את הכישרונות הכי גדולים בארץ במחלקה. אנחנו ממשיכים גם בחודש ינואר לספח אלינו ולרכוש כישרונות גדולים מכל רחבי הארץ, בכל שכבות הגיל, לא רק בגיל נוער. הצלחנו להפוך את המחלקה למקום שילדים והורים של ילדים רוצים להגיע. ההורים מבינים שבמחלקה שלנו יש להם את הסיכוי להצליח ולהגיע הכי רחוק. לראיה אנס מחמיד, שחקן בגיל 17, שהגיע למחלקת הנוער, ומצא את עצמו משחק בבוגרים, בצורה מעוררת כבוד, לבחור בגילו. אנחנו רואים קודם כל שיפור בתוצאות של כל קבוצות המחלקה, בשנה הבאה אנחנו נשתפר עוד יותר, כאשר המטרה הסופית היא הקמת אקדמיה מקצועית, פרויקט שאנחנו עובדים עליו מהקיץ האחרון. מסביב יש את כל עניין של אתר אינטרנט החדש, אפליקציה לאוהדים שתצא בקרוב, חנות אונליין מתקדמת שתושק בקרוב, כל ההתייחסות ליציאה החמים שלנו, שהוא מקור הכנסה מצוין למועדון. הצלחנו להגדיל את כמות הספונסרים בעבודה טובה. אנחנו עובדים קשה מאוד על הקמת חנות רשמית וליין מוצרים איכותי, בעיקר כדי לחבר חזרה את הקהל למותג, לסמל. כבר בתחילת העונה הבאה תהיה אפשרות לאוהדים לבקר בחנות רשמית, אם אני לא טועה זו החנות הרשמית הראשונה בתולדות המועדון, אבל כמובן שאת כל הפירות של המהלכים שאנחנו עושים לא רואים במיידי, אבל אני מבטיח לדבר איתכם שוב בעוד שנתיים, ונוכל לבדוק את זה. קודם כל אתה תדבר איתנו לפני עוד שנתיים. אוקיי. אנחנו רוצים לדבר איתך יותר. ולא בטוח שהפודקאסט תהיה בעוד שנתיים. דבר בשם עצמך, כן? הפודקאסט עובד על גם תוכניות משלו. חשוב עוד פעם לחזור על זה שתהליכים עמוקים, כמו שהמועדון הזה עבר השנה, הם חסרי תקדים. הם פשוט חסרי תקדים. ובתור אחד שהוא היה מחוץ למערכת לפני שנה, והיה בצד שלכם, אני מבין איך דברים נראים כלפי חוץ, אבל אל תשפטו את זה על פי התקשורת, ואל תיתנו לאף אחד להזיז אתכם מהאמונה במועדון ובתהליכים שלנו, ואני חושב שבקיץ הקהל פשוט עשה צעד אדיר להוכיח את הנאמנות שלו, קודם כל אליי באופן אישי, דבר שני למועדון, נרכשו 8,500 מנויים, אני חושב שמאז עונת הפוסט דאבל בליגת האלופות, לא היה מספר כזה של מנויים, ובגלל אותם מנויים שרכשו, ובגלל אותם אוהדים שמגיעים כל משחק וממלאים בבלומפילד, 10,000, 11,000 צופים, אני ממשיך להשקיע כסף, כדי להראות נאמנות הדדית. אני יודע שהקהל של הפועל יודע להעריך השקעה, יודע להעריך חשיבה ארוכת טווח, ואם כבר יש לי הזדמנות, אז אני רוצה להודות לכל האוהדים ששולחים לי אלפי הודעות תמיכה, בעיקר בימים קשים, זה באמת מחזק אותי, ואני מבטיח לכולם שאני אעשה הכל כדי לשמח אתכם. קודם כל תודה, אנחנו באמת שמחנו להתארח, אני חושב שהתארחת אצלנו, אני חושב שקיבלנו הרבה מאוד תשובות. שאלה קטנה לפני סיום, מי שחקן העבר הכי נערץ עליך? שחקן העבר הכי נערץ עליי, אבי אזולאי. תשובה גדולה. כן, תשובה גדולה. היה לי פוסטר שלו מעל המיטה. אנחנו מבסוטים עליך. תשובה ענקית. המון בהצלחה, אמיר. תודה רבה, חברים. המון בהצלחה. שיהיה שבת שלום. שבת שלום. יאללה, הפועל. ותודה. יאללה, הפועל. יאללה, הפועל. תודה.